אנחנו אתמול דיברנו קצת על מנהגים, אף על פי שזה עניין יותר כללי ולא רק של פסח. יש לך במיוחד, ישנה שאלה מאוד מעניינת, מאוד חשובה. אדם אשכנזי ואדם ספרדי, כל אחד ואחד חייב לנהוג כמנהג משפחתו מאיפה שהוא הגיע. הספרדי צריך לנהוג בארץ ישראל כמו ספרדי ואשכנזי כאשכנזי. למה עובדיה טוען שאשכנזים היו צריכים לנהוג בארץ כמו כל הספרדים, בגלל שבית יוסף היה מורד הארץ ישראל וגם הקהילה הספרדית הייתה כאן, הקהילה הקבועה. האשכנזים שבאו לארץ באמת הפכו להיות ספרדים בהתחלה, עד שבאו לכאן קהילות אשכנזיות בזמן השלה, נדמה לי זה התחיל, קהילות אשכנזיות גם כן, אז נהיה דין של שני קהילות, שני בתי דין בעיר אחת, כל אחד יקפיע בדין שלו. שתי מקומות ודאי שאפשר לנהוג, זה גמרא ביבמות מדברת על העניין לא תתגודדו, יש איסור לעשות אגודות אגודות, אבל יש שני קהילות נפרדות, הספרדים והאשכנזים. אדם רוצה להפוך להיות אשכנזי וספרדי בעיר שיש שתי קהילות, הוא לא יכול לעבור מקהילה לקהילה. מה הוא כן יכול לעשות? אם יעבור למקום מגורים, לעיר שיש שם רק אשכנזים, או עיר שיש בה רק ספרדים, זה קורה היום רק במקומות הקטנים, במקומות הגדולים, בדרך כלל יש שני העדות, אז לכאורה שם הוא לא יכול לעבור מקהילה לקהילה. ככה צריך לכאורה לפסוק את ההלכה, זה לא אחד ברור לי עד 100%, אבל ככה יצא לי תמיד. שאם אדם רוצה לשנות את עצמו, רוצה לנהוג כמו ספרדי או רוצה להיות אשכנזי כמו מנהג אשכנז, זה רק יכול להיות כשהוא עובר למקום שכל הקהילה, יש רק קהילה אחת. קהילה זה, בדרך כלל זה היה, בזמן שהציבור היה קטן, קהילה היה בית הכנסת, כולם הרדך. פשוט הרדך בטורקיה, אחד מגדלי טורקיה, מדבר על זה שם, בטורקיה עצמה היו כל מיני קהילות, אז הוא מסדר שאכן כל בית הכנסת עם הרב והקהילה שלו יש להם את הכללים שלהם. כמו שיש חסידים ומסנגדים היום גם כן אצל האשכנזים, חסידים יש להם מנהגים שלהם, אם אדם רוצה להחליף את המנהג האשכנזי לספרדי, לנוסח ספרד, לנוסח אשכנז, אצל האשכנזים, אז רבי משה פיינשטיין טוען שאם הוא צריך אדרבה, אז חסידי צריך לחזור לנוסח אשכנז, כי זה היה הנוסח הראשון לפני ש... גם אבל השם טוב עצמו, הסידור שלו היה נוסח אשכנז. שם אחר כך בא מנהגים של עשו נוסח חדש, ואני זה לא הבנתי מעולם, מה פתאום עשו נוסח חדש, הם טענו שזה נוסח, מילא אולי חב"ד טענים שזה נוסח ארי, אבל גם נוסח של חב"ד זה לא בדיוק נוסח ספרדי, זה דומה מאוד לנוסח של עדת המזרח, עדת המזרח טענים שזה נוסח ארי, אבל זה לא, גם שלהם, עד כמה שאני שמתי לב, אני מקווה ששמתי נכון, גם זה שאני לא לגמרי כמו עדת המזרח לחלוטין, ברוב הדברים כן. נראה כאן, רק נגמור את הסימן, ואחר כך אני חושב לעבור כמה שנשאר לנו זמן ללחות עגלת כלים, כאילו שזה נושא לכללי מאוד. עכשיו ככה. זה שאלה חשובה מאוד. מצוי בקהילות הגדולות שנמצאים שם כמה קהילות, כל אחד מתנהג כפי מנהג אבותיו מדור דור. אני כותב ביור הלכה, שכל אחד ואחד נוהג בכל כמנהג אבותיו, זה חסידים חסידים, מסנגדים מסנגדים, ספרדים ספרדים.
עובדיה ראיתי כמה פסקים שמדבר לאלה שנהגו בחוץ לארץ, ספרדים שנהגו בחוץ לארץ, מנהגים שונים מבית יוסף, אומר שבארץ כולם נהגים כמו בית יוסף. גם פה זה לא לגמרי מוסכם מדי, הרב מרדכי אליהו היה טוען שצריכים ללכת אחרי בן איש חי, עובדיה טוען שצריכים ללכת לבית יוסף. זה ויכוח גדול היה ביניהם. אלה שהבבלים ראו את בן איש חי, את המורה שלהם, והם הולכים אחריו. זה כלל, אף על פי שהוא קיבל לעצמו כל מיני מנהגים, כמה מנהגים של פוסקי אשכנז. כי הפוסקים הגדולים בדורות האחרונים היו יותר גדולי אשכנז. כנראה, כפי שאני מסביר תמיד, התיקון האחרון זה אנשי ארץ ישראל שגלו, זה גלות רומי אשכנז. עכשיו אני אקח את הפסק של איגרס מוישה, זה חשוב מאוד. אחד, כבר קראנו אותו אתמול, אני רוצה לעזור עליו. מקומות שהתקבצו שם אנשים מכל המדינות, היום כל העולם שלנו הוא מאוד מגוון, כי האפשרויות לצאת ממקום למקום, להתנייד, אין ארוך מה שהיה פעם. פעם היו הולכים ברגל או בסוסים, או אוניות מפרס, הכל היה, לעבור ממקום למקום זה היה ממש קריעת ים סוף. היום, ברגע, אתה יכול לאירופה לבוא בשעות, אפילו ארצות הברית זה פחות מ-12 שעות, אתה מגיע לשם. אז היום הניידות השתנתה לגמרי, וגם אנשים גרים כמעט שאין במקום גדול שאין בו כמה קהילות. כמעט כל העולם היום מעורב. כשחזרנו מהסנחרב שבלבל את העולם, היום המציאות מבלבלת את העולם. אז בואו נקרא מה שאומר רב מוישה. מקומות שהתקבצו שם אנשים מכל המדינות ולא נקבע שם מנה קבוע. שטיבלך אין לזה מנה קבוע. יכול להתפלל שם נוסח חרדים, נוסח ספרד, נוסח אשכנז, אין. השטיבלך זה יוצר, שאלה היום בתי כנסת קבועים, אפשר להגיד שיש לזה מנה קבוע. יש מקומות שזה נוסח חסידי, לא מרשים להתפלל שם לא בעברה ספרדית ולא נוסח אשכנז. אז השאלה אם זה באמת, אם זה עניין הלכתי או שזה רק סתם עניין מנהגי ותו לא. יכול להיות שכן, כי אם אני אומר שבית הכנסת מסוים, שהמתפללים שלו כולם קבועים, ונוהגים בנוסח אחד, אז זה מחייב את כל מי שבא להתפלל שם לנהוג כמנהג שלהם. זה כבר שאלה נוספת, איך מתפללים בלחש. אדם נמצא בנוסח ספרד, הוא מתפלל נוסח אשכנז, לא להפך, הוא ספרד יצא אשכנזי. חזרת השעץ, התפילה בציבור, הוא צריך להיות לפי המנהג של הציבור של הקהילה שבה נמצא. אבל תפילת הלחש שלו, הוא אומר כפי שהוא נהגו. וזה מה שאומר פה רב מוישה, כל אחד נהג כפי מנהג המקום שבא משם. ואין בכלל משום מסור לא יתסגו את זה. זה חידוש. למה? הרי כרגע במצב שלהם פה, יש לא יתסגו את זה. זאת אומרת, בשטיבלך יכול כל אחד נגיע לתחנון. אני תמיד, יש לי את הבעיה הזו שאני מתפלל. אם אני מתפלל את הספרדים בבית הכנסת של השכונה שלנו, אני מתפלל בפעמים מצאת את המזרח. אז תחנון, אני לא יודע מה לעשות, אני אעשה את עצמי כאילו שלא ירגישו שאני פילת הפיים, אני מתיישב כמו שהם מתיישבים. אבל כשאני התפללתי בקהילה חסידית, שחזרנו תמיד חסידי,
הייתי אומר איתם תחתכנות, כי אתם אומרים תחתכנות בצורה שאני אומר אותה, במקום להגיד את זה אחרי ברחום, כמו שנוסח אשכנז, הייתי אומר את זה יחד איתם לפני ברחום, בשנים חמישים. אבל נחרה, בשטיבלך מותר לעשות הכל. היה לי הרבה פעמים בעיה, תמיד, הלב עם הכהנים. יש לי בעיה עם הכהנים שנשים כפיים, ספרדי ואשכנזי, או עברה חסידית ועברה ליטאית, גם כן לכאורה יש לי כאן איזה בעיה, אבל במקומות שלנו היום, איפה שמתפללים, לרוב זה, יש שם גם אשכנזים וגם ספרדים. אז זה מה שהוא אומר, אין כאן משהו קבוע, אז לכאורה מה שחזן מתפלל, אז הוא יכול להתפלל מה שהוא רוצה. חסיד, אז יכול להתפלל בנוסח ספרד, ליטאי יתפלל בנוסח אשכנז. מה שהוא אומר, זה, אבל... זה... לא ברור לי היום מה לעשות, כי אני אגיד לכם למה. היום, כיוון שהיה ניידותי כל כך גדולה, אין, אני חושב, בית הכנסת אחד שאין שם אורחים, זאת אומרת, אי אפשר להגיד היום לאחרה שהם בית הכנסת הזה, הם כמעט, רק בית הכנסת לסוג אחד של עדה. אבל זה לא מתחשבים באורחים, מתחשבים תמיד במתפללים הקבועים. אבל, זאת אומרת, באו לבית... השאלה כעת מה לעשות, אם באים למקום חדש, יש בית הכנסת, אז באו מכל המינים, ספרדים, אשכנזים, חסידים, נטאים וכל, מה עושים? אם רק תמיד החזן קובע איזה נוסח יתפללו, מה שצריך לעשות נוסח קבוע זה כאן הוא לא כתוב. השאלה, אם כבר קבוע נוסח אחד, זה כתוב לפני תיבת החזן ירד לפני עמוד יתפלל, יש שם שלט, זה נוסח בית הכנסת, אז מתפללים לפי הנוסח שקבעו להם. אז איך קובעים את זה? לכאורה לפי הרוב. יש בעיה שיש כמה סוגים, יש חסידים מתנגדים וספרדים, מה אפשר לעשות שם רוב? אני לא יודע, כי אם זה מפוצל בצורה כזאת שאין רוב מדעה אחת, אז אי אפשר לחייב את העדה. אז צריכים לכאורה לעשות לה הצבעה בין המתפללים מה נראה להם לעשות. וזה יקבל, וזה יהיה נושא של בית הכנסת. ככה נראה לי לעשות את הדבר הזה אחרת. או להשאיר את זה בבלגן, שכל פעם מי שיורד לתיבה, עמוד, הוא קובע את הנושא שהתפעלו בו, אז אני לא יודע אם זה נכון. מה שכאן אומר, הוא מדבר לא בית הכנסת אחד, הוא מדבר שכל אחד בבית שלו נראה כמו במקום שהוא ממנו יצא. מקום יישוב חדש שרוב האנשים התיישבו בו במקום שנגעו להחמיר, חייבים הם להמשיך במנהגם להחמיר. אבל אם התחילת יישוב המקום, היסוד של היישוב המקום היו אנשים שמתנהגים במנהג אחר, זה נשאר החיוב הזה. מקום, רק מקצת אנשים שהיו במקום שנגעו להחמיר, ונסתלקו חברי המקום, אם הם מיעוט, אז, אבל השאלה בעייתית כאן. זה הכל אם הקהל נוהג, אם ננהג אחיד, לגבי נוסח, אני לא, זה באמת לא, יותר בעייתי. אשכנזים וספרדים בנוסח אשכנז, חסידי, הם מתפללים באותו מקום, אין לך רוב. כך נראה לי שיקבעו קודם מראש איזה נוסח עושים שבית הכנסת שלהם יהיה,
ואם הם קבעו שכל אחד ואחד מתפלל לפני עמוד ואז כולם מתפללים כמוהו, גם לא מפריע לי, כיוון שאין כאן סתירה. הסתירה תהיה בסוכות עם הננועים או בראש חודש, שזה מברך וזה לא מברך. איך צריכים לנהוג? כל מה שזה רק מנהג של תפילה, כל אחד יתפלל כמו שהוא רוצה ביחיד. לפני הציבור, אפילו אם נגיד שהציבור רוצה להתפלל כפי החזן, גם אפשר לקבל. אבל כשעושים תחנון, זה דופק על אשמנו בגדנו, וזה דופק אלפיים על חנון ורחמו וחנון. אולי בגלל שיש שם כל כך הרבה תערובות ולא אחידות, אז העניין הזה של המנהגים הקבועים התבטלו. לפחות הציבור לא בקיא בעניין הזה. לי זה די ברור, כשאני מסדר קידושין לספרדי, אני אומר את הברכות בנוסח הדברה הספרדית, כנהוג שם. ככה זכור לי שעשה את זה בשום זמן, אבל זה כל שאני שם. אבל בבית אין לי שום נוסח קבוע. אבא, יש לי נוסח קבוע של ההורים, וזה מחייב אותי היום. אבל נוסחים אחרים, אני לא יכול לשכוח אותם וגם... טוב, אז בוא נראה מה שרוצה. ברור מקום... מן הראוי לקבוע מנהג אחד לכולם, זה מה שאומר, מן הראוי. זאת אומרת, צריך לקבוע מנהג אחד לכולם, זה די קשה, כי כל אחד אחד בדרך כלל מחזיק במנהגו שלו, קשה לו להתרגל למחשבה להחליף את הנוסח ואת כל ההנהגות. ואת זה מאוד, גם בציבור שאני מתפלל בו, אנחנו אשכנזים, מצטרפים ספרדים והם ממשיכים את שלהם, מתפללים לנושא ספרד, ממש, גם בתחנון. רשאים לקבוע להקל. עכשיו, ולהפך, מקום שאלו שבא במקום שנהגו אינם רוצים להחמיר, אלה שהם כמו שאומרים לא רוצים, לא חייבים להמשיך. כי הקביעה, לפי המקום ש... אינו יכול להמשיך. כן. זאת אומרת, אם קבעו, הם רוצים לקבל את עצמם מנהג אשכנזי, והוא מחמיר בכמה דברים, גם נתפל אליהם, והוא יכול להקל כמו שאשכנזי מקלי. זה לא מעלה, או להפך, אם הוא הולך לקריאה ספרדית, או גם צריך להחמיר את הרחמות. אז זה גמרנו את הנושאים של המנהגים להיום. צריך איזה נושא הזה, למה אני עמדתי עליו, כי זה נושא מאוד מאוד חשוב. העיקר זה ככה, כשאני נמצא בבית הכנסת, יש שם גם חסידים וגם מתנגדים, אין לי בעיה, אני אומר, אין כאן, לא תתגודדו, כי אין מי שמפריע אחד לשני. אבל בכל זאת, הלולב שאני גם בבית הכנסת שלי, אני תהי עצמו שאני נתפלל שם בסוכות. הרי אמרתי,
את הנסחות האלה. סיכמנו. נסכם את העניין המצוי מאוד מאוד. מי שמתפלל אצל חסידים, או הוא לא חסיד, או מתפלל אשכנזי אצל ספרדים, את הדברים החיצוניים ראוי לו, אף אחד לא יודע אם אני מתחיל בהוידו, או שאני מתחיל בראשומה. שם אני יכול לעשות מה שאני רוצה. להיות חזן, אני צריך להיות חזן כמו הקהילה הקבועה. אם אני נופל אפיים או שאני צריך לשאת כפיים ככהן שצריך לשאת כפיים, איזה עברה להתפלל. אני לכאורה גם בעברות יש את העניין הזה, לא לשנות. צריך להתפלל בעברה שבה הציבור מתפלל. ספרדי שמתפלל זה שגרסים, הוא לא יודע את העברה השכנדית להגיד, אז הוא בכל זאת יכול להמשיך עם העברית שלו. אולי זה, כי אפשר לקרוא את זה אולי כמו שכתוב בהלכה, אלה שלא יודעים להגיד את העין נכון, כמו אשכנזים שאצלנו עין ואלף זה אותו דבר, אז אנחנו עקוף וקו דגושה גם אותו דבר. בכל זאת אנחנו עושים כפיים, וגם עם ספרדים, אם יש ספרדי שכן יודע להבדיל, זה מעט מאוד יש בעולם, אבל בכל זאת יש יודעים, אנחנו מתפללים בנוסח אחר בעברה. בכל זאת, נושאים כפיים ביחד, זה לא נקרא לו תתגודדו. כנראה שבכל עברה יוצאים, אז אין בזה לא תתגודדו. טוב, זה אחד. שניים, מי שרוצה להחליף את המנהג הדתו להיות מעדה אחרת, לכאורה הוא חייב לעבור לעיר קטנה, להפך להיות בין המקום, ואחרי כמה שנים יכול לעזור בחזרה למקום הראשון. לכן זה מאוד קשה הפתרון הזה, לגור במקום שכולם זה אחד הנושאים שדיברנו אתמול, וזה חשוב, חתונות מעדה לעדה. אנחנו פוסקים להלכה שהאישה היא גם אנחנו רואים שבנוהג העולם אישה שמתחתנת היא מקבלת השם מהמשפחה של הבעל ולא להפך. וכאן אנחנו רואים שזה הנושא, זה הטבעיות של הדבר, שהאישה תפלה למשפחת הבעל, אז ממילא כל הדינים של הבעל עוברים אוטומטית אליה גם לכולה. יכולה להקל בכל דברים שבבית שלה יחמירו. זה הסברנו, לא סיפרנו, לא הסברנו, זה סותר למה שפסקו בהלכה. כשבת חסידית התחתנה עם הבן שם שעובדה מלאבה, עשו לה תרת נדרים על המנהגים שלה, המנהגים חומרות של החסידים, כמו פסח השרויה וכדומה. טוב, אז מספיק לנו בנושא הזה של המנהגים. נעבור כעת ל... הלכות עגלה. עגלת כלים, כיוון שזה נושא כללי, זה לא רק נוגע לפסח, זה נוגע כל השנה כולה כשהם מתערבים כלים, בשרי, חלבי, אז כדאי לנו פעם אחת להיות בקיאים בנושא של עגלת כלים, תפנון א', אנחנו נתחיל קצת את זה. בעזרת השם עכשיו את תפנון א'. נעבור להלכות פסח, תפנון א', ביחס לעגלת כלים. יש הבדל בין עגלת כלים לבין כל היסורי כולה. כל זמן שאדם עוד הגיע זמן איסורו של החמץ, נראה שזה נקרא לכאורה שבלה יותר. ולא חמץ. בוא נראה את תפנון א', תפנון א', נראה את הלכות עגלה. זה נוגע היום, עוד לפני שאנחנו נתחיל עם הלכות פסח. תפנון א', יש היום אחד הנושאים הממש
אחי יש, יש, בנושא של לגבי עגלת כלים. כל כלי חדש מבריק, אלומיניום, כלי אלומיניום מבריק, מבריקים אותו על ידי שומן. עכשיו השאלה, מה דינו של כלי זה? לכאורה הוא בעלה איסור. יש לנו כלל, הוא בעלה איסור, אפילו מבחוץ, כשאדם מורח את השומן, הוא מורח את זה מבחוץ. בכל זאת אנחנו אומרים שיש איזה דין של פליטה פנימית. למרות שאני הבאתי דוגמה, הוכחה ברורה שזה לא נכון מבחינה עובדתית, הרי כל היתר בבתי חרושת שמשלים כל מיני דברים כשרים וגם דברים לא כשרים, אבל בני מערכת האישית לא רק כל עובד, אז למה זה לא נקרא איסור בישול ביחד? יכול להתבשל יחד עם הנבלה וטרפה, בגלל שאנחנו רואים שהבליעה עוברת דרך הקירות של הכלים. זוהי עובדה שכל שנה מחממים את האזור ההוא בקיטור, ומשלים בקיטור, מה עושים? לא רק שם, יש אזורים שלמים של קשויות וסתם בשרי וחלבי ביחד, או בשרי וחלבי כדי שיהיה אסור לכל מנו להשאיר אותו לקו היבים. כל הדברים הללו. השאלה, נמורח את השומן, ולדעתי אפשר היה מאוד להקל בזה, אבל בכל זאת העדה החרדית נותנת הוראה שכל כלי שקונים מחוץ לארץ מוברק לגיל אותו, הם טוענים, עובדיה טוען שזה לא נכון, כנראה בירר, הוא אומר ששמים חומרים כימיים בתוך השומן, יש שעושים את זה בשומן צמחי, ויש שעושים את זה בשומן שבאמינה בימה בחלב, וגם זה נבלה, רק חלב זה גם נבלה. אז הברקה החיצונית, אנחנו מגילים את הכלי. איך מגילים את הכלי? לא מגילים אותו מבחוץ, כמובן נפשך. אם אני אומר שהוא עובר את הפליטה מבחוץ לבפנים, אז זה גם כן העגלה מועילה מבחוץ, מבפנים לבחוץ. אם אני אומר, זה לא עובר, אז זה לא עובר, אז אני לא צריך להגיד את זה. אז נזכור, תפילת כלים לפני שיש שימוש ראוי היה להדביל אותם. אם זה שימוש לא יהודי, אף שהיהודים קוראים את זה ממישהו אחר ביהודו, זה לא משנה מי מחזיק בזה בפועל, מה שהוא עושה זה חשוב, אבל זה ספר, לא זה ספר. בוא נקרא בפנים את ה... יש לפני שאנחנו לומדים את ההלכות, אני אקרא את של העגלה עצמה, תפנו בית, שנדע עגלת כלים צריכה להיות אחרי 24 שעות של השימוש שמחייב את העגלה. למה? כי אם זה דבר שאסור ופולט לתוך המים, אז אנחנו אשכנזים סוברים שהמים עצמם נהיים כמו האיסור עצמו. ממילא כשאתה משל עוד הפעם, אז אתה משל את המים האסורים, אז כעת הם נותנים את הטעם האסור, המים האלה. שאלה אם בכלל יש, אפשר לומר שמים לבדם נותנים טעם בכלי. אנחנו כאן פסקים שכן, מים לבד נקרא טעם של מים בכלי. אם מים שנאסרו וישקו במים בשר, אז אנחנו עכשיו, המים האלה נחשבים כאילו בשר, בשרים, וישקו, הרתיחו את המרק הזה, מרק בשר, בסיר, זה נקרא שוב בלוע מבשר. אבל זה נקרא יותר, כי עדיין לא נסר. אז יש עקולות בעניין הזה.
של דבר שיותר בלה, לפני האיסור נבלע, אז הוא בטל. אז לכן, אנחנו לוקחים את הכלי, כל כלי שנטרף, רוצים ללבן אותו, לא צריך לחכות, כי האש שורפת. אם רוצים להגיד אותו במים, אז צריך להשאיר אותו 24 שעות שיפסל הטעם, וכשהוא פולס את הטעם לתוך המים, המים לא נפסלים, כי כבר הטעם של הפגום. אז תמיד יש שאלה, אם אתה מגיד כלי טרף במים, למה המים לא נסרים? זה סך ככה. אנחנו נזכור, השיר הזה סתם כלי שבשרי שתחפנו טעות, נשפח עליו חלבי ורוצים להגיד אותו, רק למוחרת. זה מה שאומר פה ככה. יש להיזהר להגיד כלים קודם שעה חמישית, לפני שחל איזה שם נבל לעשור. יש קודם שעה חמישית, כדי שלא יעלה הדיבוק, שלא יצטרך לדקדק עם הכלים בני יומם או לא. כי בחמץ כבר שנאסר, זה שבדל אם זה כלי, כלים שנבנים לימר, מן אחד אמר, מן הישראלים, יש זה להגיד קודם שעה חמישית, כדי שלא יצטרך לדקדק עם הכלים בני יומם או לא. או אם יש 60, במים כאן נגדיש מגדיו. כן, עוד בין כלים שביותר מועצת הם... אני אומר ש... שפליטתם מועצת, יש עניין של המים משתבים, אז... לאחר כאן, הוא פולט את הכלי מהסיר הגדול. והקטן בולע את כל זה. ‫אתה מועצת. ‫אם שווה... ‫אז הוא אומר... ‫יש לי כמה נקודות מעניינות ‫שצריך לשים לב אליהן. ‫אחד מהדברים הכי בעייתים בעיניי זה... ‫כשאתה מכניס את הכלי למים, ‫המים עדיין לא מספיקים ‫לחדור פנימה להתחמם אותו. אנחנו טובלים ומיד מוציאים בזה. למה זה עוזר? אני לא ברור לי. להפך אסור. אם הכלי שם, אדם מדביל באותו סיר, כלים כשרים וכלים שנטרפו, אז זה מה שאומר, אם זה יותר סיר בשעות, זה בעיה. וקטן מפה ש... זה לא טוב. לעשות עכשיו כך. עוד דבר שלא יצטרך... הוא אומר פה סדרה של חידושים שכדאי לעזור אותם. יש להיזהר, להגיל קודם שעה חמישית, כדי שלא יצטרך לדקדק עם הכלים יומם עם לב. או אם יש 60 בכלי לב. למה שעה שישית קודם? כי זה עוד לא אסור. זה תרע בלה. כיוון שתרע בלה, זה לא מפריע לנו. עכשיו כך. צריך לזהר שלא לשוט אותם בתוך המים ושחוש, שיחזור ויבלע.
שאין מה שקלים טובים, הרי יותר מדי זמן נשאר, כל, אפילו המים עוד נחמר את תיכה, גם את זה. ויש, רגע, אך רבים חולקים על זה שאומר שלא יניחו מים מרתיחתם, והגלה למועלת זה רק אם אין המים מותחים. אני רוצה שתשימו לב, כשאתם מגנים כלים, ברגע שאתה מכניס את הכלי, הכלי הרתיחה, הבועות שהבועים של מרתיחה נרגעים, כי החום עובר לכלי. צריך פה להבין מה הם מותחים, אפילו... כן. המים צריכים לעלות כל הזמן בועות. כל הזמן שמים עלים. חלב נוכרי, מי שבישל, קנה בחוץ לארץ חלב, זה חלב נוכרי, מי שמתיר את זה בסתם חלב במדינות מודרניות שהממשלה מקפידה מאוד על אלה שמזייפים את החלב, שם הוא מתיר, כאילו זה ראינו, זה לא פשוט, חלקים, זה נקרא סתם חלב, חלב נוכרי. כאן זה רק, יש לי סיבות, אז פה באופן מיוחד הוא רוצה להתיר את זה לגיל פעמיים. אם אפשר, לפחות אשר זה לילה שלי. לגיל. אז אמרנו, היום כל האסירים שדודים שברחובות שמגילים היום כלים לפני פסח, אז ככה. זה חשוב שנדע את הדבר הזה. אף פעם שמכירים שם הכלים, לא יודע, אחד הדברים המוזרים אצלי שם קצת, עושים שני דודים, כלים חדשים, שרק באים בגלל השאלה של אפילו, קצת, יש כאלה שמגילים את הכלים החדשים בפסח, כשאפילו הם אומרים שמרחו אותם בשומן, אז אין להם בעיה של כשרות, יש בעיה של פסח כמעט של קטניות. יש שני דודים היום, כלים חדשים וכלים בשימוש. כלים חדשים, הפליטה היא, זה רק חום רבה, אולי ישתמשו בזה חמץ, לא יודע. כל חדש, חדש, רואים את זה שלא, שזה לא היה בשימוש. בכל זאת,
יש מנהג היום, אני לא יודע אשמח מה בא מנהג הזה לעולם, כל כלי חדש, חוץ, אפילו שהוא לא מבריק, שיש בו חשש של הברקה של בשומנים. יש כאלה שליחות פסח חושבים שהיה איזה שימוש בהם על המבודים, אבל בעיניי אין הבדל בין כלי חדש לבין. עכשיו ככה, אם מגילים באותו, בין יומו, ראוי להגיד לו כאילו, אז מהחזון איש, תשים סבון בפנים, או אקונומיקה, פוסלת את הפליטה. וכן כתב, כשהוצרכו בצבא להגיד כלי חמץ בני יומם בערב פסח, מה שישים הרבה סבון, כבר ניפגמו. לא חשש שהרבה סבון, גם זה נקרא שזה לא מים. מה שלא מים, לא מגיעים, אנחנו מגיעים במים. האמת היא שבכלל לא פשוט לי הדבר הזה, כן, ככה אני נהג, לא. ואם קורה שדבר שנאסר, למשל ביין, במקום של יקב, של יין נגע גוי באחד העניינות שהוא עושה אותה, ומכשירים אותו, איך מכשירים אותו, ואז עגלה. מעניין. שאלת החזון איש, זה רעיון מעניין. מישהו רצה להכשיר את הכלים, לא להגיד אותם בתוך סיר, אלא לבשל בתוך הסיר עצמו מים עם משהו מר, שיפסול את הבליה בפנים. אומר לא. לא זהו. ושישו אמר, ואחד רוצה להגיד לבן ימו, יכול לפסול אותו את הפסילה שם, ואחר כך חייב את זה במקרה של, של המקום. זאת, אנחנו נוקטים, יש שאלות, כמה שאלות לא פשוטות בכלל מבחינה עובדתית. מה נקרא בליעת כלי, אבל אנחנו לא שואלים שאלות, לא מקשים קושיות על ההלכה, אנחנו לוקחים את השולחן ערוך ומסתכלים בו מה כתוב. תו נון א', מה עושים קודם הגעה? אנחנו נוקטים ככה, כל כלי שהתבשל בו או נצלה בו הוא נקרא שקיבל את הטעם של הדבר. ואם זה חמץ, אז זה חמץ, אבל יש קולה, כי זה נקרא עדיין היתר. לפני פסח זה דבר שמותר, אז יש הרבה קולות. עכשיו אנחנו קצת נראה מה שאפשר להספיק, ככה.
אני אתחיל פה לקרוא ככה. מה אפשר להגיד? אנחנו, אני רוצה להגיד לכם ככה, נתחיל עוד הפעם מחדש את העניין הזה. כלים שצריכים עגלה. זכוכית, פיירקס, דורלקס, הספרדים לא מגילים, הם אומרים זה לא בולע. זכוכית לא בולע, אף על פי שיש כאלה שטענים שדורלקס, יש במיוחד פיירקס, מסיפים דברים, ממילא זה כבר לא נקרא זכוכית, זה לא נכון. אין זכוכית טהורה בטבע, תמיד זה מגוון מכל מיני חומרים. כל הכוח של הזכוכית שזה מותח, זה נהיה מוצק אחר כך, זה נהיה נזיל, נוזל, ואחר כך נהיה מותק. זה חומרים, כמה חומרים ביחד, ואף פעם זה לא חומר טהור, ואלה לא משנה מה שמסיפים, בעד רבה. הפיירקס בולע פחות מזכוכית, הרבה פחות. אפילו הדורלקס פחות מזכוכית, הפיירקס זה הכי טוב. במדע, אנשי מדע שרוצים לשמור על חומר שלא בולע, לתוך כלי שלא בולע משתמשים בפיירקס. אז הספרדים צודקים. אנחנו אשכנזים לא קיבלנו את הדעה של הספרדים. אף פי שבמסכת דרך ארץ כתוב ארבע דברים נאמרו בזכוכית, אחד מהם זה שאינה בולע, כמו שהספרדים. אנחנו סוברים כמו אחד הפוסקים שחשש, כיוון שזה עשוי מחול, יש לזה דין כלי חרס. היום יש לנו המון דברים שצריכים לברר אותם, מה הם? לדעתי יש כאן נושא בעייתי מאוד, מבחינה הזאת שאנחנו לא השתמשנו במידע המדעי שלנו. יש לנו המון חומרים חדשים שלא היה בזמנם, גומי, פלסטיק, ואלה הדברים שהיו מאוד שימושיים. בעיקר הפלסטיק החליף את כמעט את כל החומרים האחרים שהם הופכים להיות יותר מיעוט. חוץ מהמתכת עדיין, בסירים, בכפות ומזלגות, היא המובילה, אבל בצלחות, בכל הדברים האלה, זה כל מי ש... עכשיו אנחנו נתחיל ככה, כלי חרס.